יואב, בוא נגמור עם זה עכשיו, אתה יכול לצאת פה החוצה, אנחנו פשוט רוצים להרוג אותך. כן, כן, לא, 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 לא אכפת לנו מהמיקרופון. בוא, בוא, לא, אין לנו כוח עכשיו לחכות לך בחוץ. כן, יואב, בוא, בוא. בוא נצא החוצה, נעשה את זה, ואז תוכל להמשיך לדרכך, תעשה ריספון בבייס, ואני אקח את זה. לא, לא, לברוח, יואב. יואב, יואב. יואב, אל תגרום לי... לקחת אותך באוזן. כן, כן, תשאל את אבא שלך מה זה פרוטקשן. כן, כן, הוא בטוח משלם. אל תיתנו לו לברוח, אל תיתנו לו לברוח. בוא לפה, יואב, בוא לפה, יואב. יואב, אני לא צריך attention, יואב, קצת תשומת לב, בוא, קצת תשומת לב, בוא. יואב, תראה, אני קורא לך, יואב, כשאני אתן לך שתי מקשים, אתה תרוץ אליי, אתה תרוץ אליי. יואב, הוא תקוע בפינה, הוא תקוע בפינה. לעשות לך שר? אני רואה, אני אשתמצא. יואב. יואב, תראה את זה. נמאס, אנחנו הולכים ביחד. בוא נתחבא. בבקשה לכבד. הוא היה כמו בן בשבילי! יש פה לוויה! יואב מת. אני הבאתי שוקולד לכבד את יואב. הוא אוהב את זה. אתה הולך אותו? כן. הוא כבר לא יאכל אותו. כן, סר. קצת זרע. זה היה משקפי שמש שלו, משקפי שמש שלו. זה הייתה הקשדה הובה עליו. משקפי כל יום ראשון, כל יום ראשון. ויקור. קוסטי, צילמת את כל זה? כן.